נכון, נכון, אין לי בנים ואפילו לא נכדים, ובמשפחתי הקטנה איש לא ביקש מעולם להתעופף. וספק אם יתבונן כמוני בציפורים לעת השקיעה, ולכל אשר קיווה, אשר היה ולא היה. וגם לא קיווה, כי ידע, כי כזה הוא גורל אנוש. ומי אנחנו כי נתלונן שאין לנו לא אישה ולא בן? הבנת זאת, ידידי, אתה, לא אתה, אבל גם אני, לא אני. לעת לילה, שאיננו חסר, רק אם אינו ממהר